כי אני יודע שהמעטפת של הים והמים והעובדה שאתה צולל, אני אגיד לך מה אני מרגיש שאני צולל, ושמעתי את זה גם בהרבה מקומות אחרים, אבל לפני זה אני הרגשתי את זה, שפשוט כל הצרות וכל הדאגות שלך, ברגע שאתה מכניס את הראש לתוך המים נעלמות. קודם כל זה נכון, כי למים יש השפעה טובה עלינו, עוד לפני שאנחנו מתחילים להפעיל מניפולציות וכלים אחרים. ברגע שאתה נכנס למים, ובעיקר ברגע שאתה מרטיב את הפנים שלך, הגוף מתחיל תהליך פיזיולוגי שנקרא תגובת הצלילה, או ממליאן דייב רפלקס, תגובת היונקים הימיים. בלי להיכנס לכל התהליך הפיזיולוגי כולו, יש פה 5 מנגנונים רפלקסיביים שמתחילים לפעול באיזשהו רצף. אחד זה להקטין את זרימת הדם ולהוריד את הדופק. ולא רק זה, כל התהליך הזה מתרחש בתיווך וגלי, זאת אומרת הוא נעשה על ידי אוברייד של עצב הווגוס. ולמעשה הוא כופה רגיעה, גם אם הוא קודם כל פיזית, אבל יש לה השפעה מנטלית עלינו.